שלום וברכה לכל ציבור הלומדים, הן למשתתפים החדשים והן לציבור הוותיק, המשתתפים הוותיקים שלנו. אנחנו נמצאים במסכת עירובין בדף נ"ה עמוד ב'. אז בואו תראו איתי יחד ממש בשליש האחרון של ראש העמוד, בשליש העליון בקטע האחרון, אנחנו נמצאים בהיו שם גדודיות גבוהות מעשרה טפחים. מה הפירוש המילה היו שם גדודיות גבוהות מעשרה טפחים? מי שקצת זוכר, זה קשור לשיעורים הקודמים שלנו, לאל למדנו בדף נ"ב עמוד ב', וגם בדף נ"ג עמוד א' אנחנו חזרנו על הקטע הזה. עם המשנה הזו למעשה אנחנו פותחים את הפרק החמישי. המשנה אומרת כיצד מעברין את הערים, מה זאת אומרת לעבר עיר? אנחנו יודעים שכל אדם, ברגע שהוא נמצא בכניסת השבת בנקודה מסוימת, הוא תופס ארבע אמות, זאת נקראת שביטתו. פה הוא שובט, זהו ארבע אמותיו. ומפה נותנים לו 2,000 אמה לכל רוח. עכשיו שימו לב, בן אדם שנמצא בתוך עיר, העיר לצורך העניין 10 קילומטרים על גבי 10 קילומטרים, עיר ענקית. העיר הזו נחשבת מבחינה הלכתית, כמובן במידה ועשו שם את העירובים ואת הדברים המתאימים, העיר הזו נחשבת כדלת אמותיו של אדם. ומכאן ולהלן מודדים 2,000 אמה לכל רוח. בסדר? עכשיו לפעמים אנחנו מגדילים את השטח של העיר. לא הולכים מהבית האחרון, אלא יש עוד כמה מבנים, נטושים קצת, או כל מיני דברים כאלה, מבנים מסוימים, שהם כביכול מגדילים לנו את שטח העיר, ומשם ולהלן אנחנו נספור 2,000 אמה לכל רוח. עכשיו, מה מגדיל את השטח? אומרת המשנה, כמה דוגמאות, אחד מהם, אם היו גדודיות לעיר. גדודיות הללו מגדילות את השטח של העיר. יפה, זאת אומרת, הגדודית הזו הצליחה להגדיל את השטח. שואלת הגמרא, מהי גדודיות? ובזה אנחנו מתחילים את הסוגיה. אומרת הגמרא, מהי גדודיות? אמר רב יהודה, 3 מחיצות שאין עליהם תקרה. מבנה עם 3 מחיצות בלי תקרה. אם זה היה עם תקרה, בכלל, זה דירה מוחלטת. אבל 3 מחיצות בלי תקרה, זה גם נחשב כמו דירה. אומרת הגמרא, אמר רב יהודה, 3 מחיצות שאין עליהם תקרה. איבה אלו. שאלו התלמידים בבית המדרש. רב יהודה היה ראש ישיבת פומפדיטה. התלמידים יד הקשו. 2 מחיצות, ויש עליהם תקרה. מהו? מה הדין אם אני אקח את 2 מחיצות וישים עליהם תקרה? אז מצד אחד זה לא 3 מחיצות, אבל מצד שני שמתי תקרה. זאת אומרת, הורדתי במקום אחד, הוספתי במקום אחר, האם עדיין זה בסדר? אומרת הגמרא, תשמע, בוא ותשמע, יש לי משהו לומר לך. אלו שמתעברין עמה, אלו שמתעברין עמה, מה הם? נפש, שימו לב, מה יכול להגדיל את שטח העיר, לעבר את העיר, כמו אישה עוברה, שהיא גודלת, יש עובר שנמצא בתוכה. אותו דבר, מה יכול להגדיל פה את העיר? אומרת הגמרא, ואלו מתעברין עמה, שמתעברין עמה, נפש שיש בה 400 על 400. מה זה נפש? על כל קברים מסוימים, היו בונים בית, זה נקרא נפש. על הקבר עצמו היו בונים בית. אם גודל הבית הוא, האויל, גודל הבית הוא 400 על 400, זה גם מגדיל את שטח העיר. זה ראוי להיות דירה לשומר, בגלל זה היו עושים את הבית הזה ששומר יכול להיות שם. והגשר, אותו דבר, גם גשרים. והקבר שיש בו בית דירה, קבר ששמו לידו בית דירה. ובית הכנסת שיש בו בית דירה לחזן, בדרך כלל לא גרים בבית הכנסת. אבל לפעמים עשו איזה בודקה כזו, והחזן, השמש היה שם ומסדר וזה, וגם יושן שם. אז בית הכנסת כזה שהוא היה מחוץ לעיר, הוא היה גם מגדיל את שטח העיר. הוא בית, להבדיל 1,000 אלפי הבדלות, בית עבודת כוכבים, שיש בה בית דירה לכומרים, שיש שם בית דירה בשביל הכמרים. והאהובות והאוצרות שבשדות, כל מיני יסמי תבועה שיש בשדה, ויש בהם בית דירה. זאת אומרת, שמים את זה שם, באנגר הזה, שמים שם איזה שומר, בודקה, והוא יכול לישון שם. אז כיוון שיש שם בית דירה, אז זה נחשב כמו בית, וזה מצטרף ומגדיל את שטח העיר, ומשם ולהלן נספור 2,000 אמה. והבורגנין שבתוכה, והבית שבים, דירה שיש על אי, והאי הזה הוא די קרוב לחוף, לעיר, הוא 35 מטר, 72 אמה ושריים. זה הטווח שהוא נמצא, יש לנו את האי עם הבית הזה. הרי אלו מתעברין עם אז זה יכול להתעבר איתה. אומרת הגמרא, ואלו שאין מתעברין עמה. מה לא מתעבר עם העיר? מה לא מגדיל את שטח העיר? נפש שנפרצה משתי רוחותיה.
דהיינו, בית שעל הקבר שנפרץ משתי רוחות, נפש שנפרצה משתי רוחות האילך ואילך, והגשר והקבר שאין להם בית דירה, אין מי שגר שם על יד, ובית הכנסת שאין בו בית דירה לחזן, ובית עבודת כוכבים שאין לה בית דירה לכמרים, והעורבת והאוצרות שבשדות שאין להם בית דירה, בור, שיח ומערה, שיח הכוונה היא שוחה, ומערה וגדר ושובח שבתוכה. ואותו דבר גם בית שבספינה, יש יחתה, בית שבספינה, גם זה לא מגדיל את שטח העיר. אין אלו מתברין עמה. אוקיי, זה הפסקי דינים. עכשיו נחזור לשאלה. אנחנו שאלנו מה הדין שתי מחיצות, ויש גג ביניהם, שתי מחיצות עם גג. מה היה הדין? אומרת הגמרא, לכאורה, קטן עם יד, כתוב פה בברייתא הזאת, בתוספתא, נפש שנפרצה משתי רוחותיה, אילך ואילך. מה אליו דהי כתקרה? אומרת הגמרא, לא, דלה כתקרה. אין במקום הזה תקרה, ואשר על כן, זה רק שתי מחיצות, בלי תקרה על גביהם. אבל אם היה תקרה על גביהם, לא יודע. זה השאלה שאנחנו שואלים. מפה אתה עדיין לא יכול לפשוט. אומרת הגמרא, בית שבים, למה יחזי? למה טוב אותו בית שבים? סיפרת לי שיש בית בספינה. אני מבין, זה יחתה. בית שבים זה כמו אי כזה. מה יש לבן אדם לעשות במקום הזה? טוב, היום אנחנו עלינו כאלה שאלות. מה, באי? זה סטייל. אומרת הגמרא, אמר רב פאפה, בית שעשוי לפנות בו כלים, שבספינה יש ספינות, והוא בנה לעצמו באי איזה מקום כזה, שהוא יכול, לא שודדי ים, הוא יכול לשים שם, בבית הזה, כל מיני סחורות ודברים כאלו, והוא שם את זה בנקודה הזו. כנראה זה פטור שם ממחס. עד היום יש כאלה איים בכניסה לים התיכון, מי שקצת מכיר, שזה פטור ממחס. והרבה אנשי עסקים מקימים שם חברות קש כדי להיפטר ממיסים. טוב, אז הוא עשה את הבית הזה כדי להציל את עצמו מאותו העניין שהוא יכול לאחסן שם הכלים. והחידוש הוא שזה מגדיל את שטח העיר כיוון שזה ראוי להיות דירה. נפלא. שואלת הגמרא, ומערה אין מתעברת עמה? מה? אמרת שמערה לא מתעברת עם העיר? אומרת הגמרא, ואתה אני רבי חייא. הרי רבי חייא אומר, מערה מתעברת עם ה... שהמערה כן יכולה להתעבר עם העיר. אמר רביי, אומר רביי, אני אגיד לך מתי זה מתעבר ומתי זה לא מתעבר. כשיש בניין על פיה. דהיינו, אם זוהי המערה, ויש בניין על פתח המערה, אז הפתח של המערה והבניין יוצרים ביחד את העיבור, כי זה כביכול יש שם בית דירה. אומרת הגמרא, אם יש שם בניין וטפוק למשום בניין גופה, הרי הבניין עצמו כבר מתעבר עם העיר. מה צריך מערה אם כבר יש בניין? אם הגעת לבניין, פתרת את הכל. אומרת הגמרא, לא צריכה להשלים. דהיינו, הבית דירה הזה הוא היה קטן, פחות מ-400. והמערה משלימה אותו ל-400. הייתי אומר שהמערה לא יכולה להשלים, כמה שמלן שכן. אומרת הגמרא, אמר אבונה, יושבי צריפין, כל מיני נוודים שיושבים בצריפים, אין מודדים להם אלא מפתח בתיהן. למרות שיש פה כמה וכמה יושבי צריפין, לא מסופרים את האלפיים אמה מסוף הצריפין ולהלן, אלא כל בית סופר ממנו 2,000 אמה לכל רוח. במילים אחרות, הם לא הופכים להיות עיר אחת. ככה מחדש רבונה. אומרת הגמרא, מיטיב רב חיסדה. רב חיסדה היה, רבונה היה התלמיד של רב. רב חיסדה היה הנכד של רב. אז שואל רב חיסדה את רבונה, לכאורה יש לי שאלה. עם ישראל במדבר, הרי היו באוהלים, נכון? זה כמו יושבי צריפין, היו באוהלים. עכשיו, לכאורה לפי החשבון שאתה אומר לי, ביום השבת כל בן אדם היה צריך לקחת מהאוהל שלו 2,000 אמה לכל רוח, ולא היה יכול ללכת יותר מכן. יש לי שאלה. לי יש הוכחה שהם הלכו יותר משלושה פרסאות, שלמעשה יוצא 12 מיל, הלכו מרחק הרבה יותר גדול מ-2,000 אמה ביום שבת. ורק אז יצאו מחוץ למחנה. שואל אותו רב חיסדה, מה היטיב רב חיסדה? כתוב בפסוק, ויחנו על הירדן מבית הישימות, ואמר רב בר בר חנה, אמר רב יוחנן, לדידי חזי לי, ההוא אתרה, אני מכיר את המקום הזה, את אותו אתר, ואווה, תלתה פרסה, זה 3 פרסאות על 3 פרסאות. יפה. אז זה היה הגודל.
מחנה ישראל, כך כתוב, ותניה, עכשיו בוא תיקח, זה דין ראשון. זאת אומרת, אינפורמציה ראשונה, גודל מחנה ישראל היה, 3 פרסאות על 3 פרסאות, זה 12 מיל, זה הרבה יותר מאשר 2,000 אמה. עכשיו תראו, שימו לב דבר מעניין. נתון מספר 2, אחרי שנרכיב נתון מספר 1 עם נתון מספר 2, יש לנו קושייה, פצצה. אומרת הגמרא, דין נוסף, תניה, כשהם נפנים, שעם ישראל היו צריכים להתפנות, אין נפנים לא לפניהם ולא לצדדיהם אלא לאחוריהם. פה אגב חשוב לי להדגיש דבר מעניין, שבמדבר כתוב שהם לא היו מתפנים. לחם אבירים אכל איש. אומרת הגמרא, מה זה לחם אבירים? לחם הנבלה באיברים. המן היה מאוד מאוד מיוחד. מי שהיה אוכל אותו, הלחם הזה היה נבלה לו באיברים 100% אנרגיה. בלי טיפת פסולת. אומרת הגמרא, נכון? עם ישראל אכל לחם כזה מן השמיים, לחם כל כך מיוחד. אבל הבעיה היא שהם התלוננו, והיה העם כמתלוננים רע בעיני השם. והם קראו למן נפשנו קצה, בלחם הקלוקל. למה קראו למן לחם קלוקל? אז מסבירים המפרשים שהם אמרו, הלחם הזה עוד יהרוג אותנו. למה? ראית בן אדם שאוכל ולא מתפנה? חס וחלילה, אם כמה ימים אדם משאיר זבל בתוך המעיים שלו, זה יכול להזיק לו. אתה רואה בן אדם אוכל ואוכל ואוכל ואוכל, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, שנה, שנה וחצי. אתה רואה אנשים אוכלים, והאוכל הזה לא יוצא מתוך הגוף שלהם? איזה מין דבר זה? איפה נשאר הזבל בתוך המעיים? איזה מחלות אנחנו יכולים לפתח? לכן הם קראו למן לחם קלוקל. מה אתם רוצים? רוצים סלב, רוצים זה, רוצים זה. אתם קראתם למן לחם קלוקל. הפריע לכם שאתם לא מתפנים. אני נתתי לכם לחם שנבלע באיברים, לחם שכל כולו נכנס פנימה, שום דבר לא יוצא. אבל עכשיו שהתלוננתם, אין שום בעיה. בבוקר תקבלו מן, בערב תקבלו בשר, סלב, אין שום בעיה, אתם תקבלו. אבל מהיום אתם תאכלו מן ואתם תצטרכו להתפנות. ובעידן ההוא, לא היה שירותים, גם לא שירותים ניידים, וכל מי שהיה צריך להתפנות, היה צריך לארגן לעצמו מקום. מה קורה שיש פה 3 מיליון בני אדם שנמצאים בשטח די מצומצם של 3 פרסאות על 3 פרסאות, אז לא יכולים להתפנות קרוב, כי אז יהיה לא נעים לחיות בסביבה הזו. היו צריכים לצאת ממחנה ישראל, לא מן הצדדים ולא מלפנים, אלא לאחוריהם, דהיינו לצד האחורי של מחנה ישראל, ושמה להתפנות. זה עונש. ויחנו מירדן ועד בית הישימות, 3 פרסאות על 3 פרסאות. ותנא, כשהיו נפנים, לא היו נפנים לא לפניהם ולא לצדדיהם, אלא לאחוריהם. במילים אחרות, מי שהיה גר קדימה, היה צריך ללכת 3 פרסאות, כל מחנה ישראל כדי להתפנות, ולצאת מחוץ למחנה מאחורה. תאמינו לי, זה עונש. אבל ענייננו, זה לא רק עונש, זה קושייה. הרי בעם ישראל באותה תקופה, הם היו הולכים, היו חיים באוהלים. לפי הגדרתו של רב אונה, זה יושבי צריפין. והרי יושבי צריפין, אמרת לי רב אונה, מודדים מפתח האוהל, שואל אותו רב חיסדה, אומר לו, אם זה ככה, איך היו מתפנים ביום שבת? קושיה פצצה. מפורש פסוק נגדך. מה אתה עושה עם זה? אומרת הגמרא, מה התשובה? יש תשובה לדבר כזה? אומרת הגמרא, יש גם יש. אומרת הגמרא, אמר לי רבא. רבא היה החתן של רב חיסדא. אז הוא ענה לו את התשובה. אמר לי רבא, דגלי מדבר כאמרת? רבונה מדבר על יושבי צריפין. אתה מביא לי דוגמה מהצריפים כביכול, מהאוהלים של דגלי המדבר. דגלי מדבר כאמרת, אתה מביא דוגמה מדגלי המדבר? כיוון דכתיב בו. כיוון שהפסוק אומר עליהם, על פי השם יחנו, ועל פי השם יישאו, אז כיוון שזה היה על פי השם, כמן דקביע לאו דמי. זה כאילו שהם הוקבעו, שהקדוש ברוך הוא אמר להם, פה תחנו, זה לא סתם צריפים, זה כביכול נבנתה פה עיר, מקום קבוע, ומודדים מהמחנה ממנו ולהלן. טוב, דיברנו קצת על יושבי צריפין, כמה מושגים, איך הגמרא מתייחסת לנושא הזה של יושבי צריפין, אם מומלץ לחיות בצורה כזאת או לא. אומרת הגמרא, אמר רב חנינא בר רב כהנא, אמר רב אשי,
אם יש שם שלוש חצרות של שני בתים, הוקבעו. זאת אומרת, ביושבי צריפים של רבונה, יש הרבה בוטקס. אבל יש מקום אחד, אוהלים וכל מיני זה, אבל יש מקום אחד שיש שם שלוש חצרות של שני בתים. זאת אומרת, במרכז הכפר, נגיד ככה, ראש השבט בנה לעצמו, יש שלוש חצרות, שכל חצר מורכבת משני בתים. אם זה ככה, זה הפך להיות עיר. וכל שאר האוהלים זה בסדר, זה מצטרף. ובמצב כזה יושבי צריפים, לא אלה של המדבר. יושבי צריפים, עליהם דיבר אבונה, יושבי צריפים באמת, זה כמנד הוקבעו דמי, וזה נחשב כמו עיר. טוב, אומרת הגמרא, אמר רב יהודה אמר רב. רב יהודה אומר לנו כמה דינים משמו של רב, עכשיו זה תובנות לחיים. יושבי צריפים, אנשים שגרים בצריפים האלו, והולכי מדברות, חייהם אינם חיים. כל הזמן הולכים בטלטולים. ונשיהם ובניהם אינם שלהם. האישה היא לא אשתו, והילדים לא בטוח שהם שלו. אומרת הגמרא, תכף נסביר גם למה. אומרת הגמרא, תניא נמי אחי, אליעזר איש בירה אומר, יושבי צריפים כיושבי קברים. במילים אחרות כמו מת, חייהם אינם חיים. ועל בנותיהם הוא אומר, ארור שוכב עם כל בהמה. עד כדי כך. מה היא טעמה? למה? מה כל כך בעייתי בלגור בצריפים כאלו? אומרת הגמרא, אולה אמר, שאין להם מרחצאות. אין לגברים איפה להתקלח. אז הם צריכים להרחיק נדוד על מנת להגיע לנקודת מקלחת. בינתיים הגברים עוזבים את האזור, נותרות רק אנשים לבד, וממילא יכולה לפרוץ ולרוות הזימה. רבי יוחנן אמר, מכיוון אחר, מפני שמרגישים זה לזה בתבילה. דיינו, הם שמים לב ש... מתי כל אישה הולכת לטבול, וממילא זה לא צנוע, וממילא יכולים להיות כל מיני דברים וירורים, ארור שוכב עם כל בהמה. אנחנו יודעים שבהלכה נפסק, שאישה הטובלת צריכה להצניע את טבילתה, אפילו מחברותיה ומכל מיני... זה דבר דיסקרטי. זה בינך לבין בעלך, זה קדושה וטהרה, לכן לא קשור לשאר הדברים. אומרת הגמרא, מהי ביניו? מה באמת ההבדל ביניהם? איכא ביניו, נערה דסמיך לביתה, שהצריפים בנו אותם ליד נער. לפי הטעם הראשון שהגברים מרחיקים נדוד להתקלח, פה הם לא מרחיקים נדוד, אז אין עם זה בעיה של יושבי צריפין. אבל לפי הטעם השני של רבי יוחנן, ששמים זה לזה, שמים לב שיש תבילה, ואז כתוב, אומר רשי, שהולך גבר, הוא יודע שהם הולכים שם לטבול, אז הוא הולך ולהתייחד איתם באותו המקום, עדיין שייך את הטעם הזה של חשש ייחוד, גם כאשר הנער הוא די סמוך לאותו האזור. אומרת הגמרא, עודין, אמר אבונה, כל עיר שאין בה ירק, אין תלמיד חכם רשאי לדור בה. מה זאת אומרת? כנראה ירקות זה דבר בריא. לממרא דירק מעליא, זאת אומרת שירק זה בריא לבריאות. ואם אין שם אוכל מזין, עדיף לתלמיד חכם לא לגור בעיר הזאת. והתניא השלושה מרבים את הזבל, כופפין את הקומה, ונוטלים אחד מ-500 ממאור עיניו של אדם, ופוגעים גם בכוח הראייה. ואלו הן, פת קיבר, לחם קשה, שחר חדש, בירה חדשה, וירק. אומרת הגמרא, הנה אתה רואה שירק זה לא טוב, אז מה אתה אומר לי? עיר שאין בירק, לא לגור שם. אומרת הגמרא, לא קשיא, אבי תומי וקרתי, אבי שער ירקה. דיינו, תומי וקרתי, שום וקרשינים, אז לפי פירוש אחד ברשי זה לא מועיל, לפי פירוש השני זה כן מועיל, ושער ירקות הם לא מועילים, אז תלוי לפי הגרסה לכאן ולכאן. לפי הפירוש הראשון, שום וקרשינים פוגעים, אז זה הכוונה על הירק, אבל מה שדיבר רב אונה, עיר שאין בירק, הכוונה שער ירקות. לפי הפירוש השני, בדיוק להפך. אם יש בעיר שום וקרשינים, זה טוב. שער ירקות לא עוזרים כל כך לגוף. אומרת הגמרא דתניא, שום ושום ירק. קרשינים, חצי ירק. נראה צנון, אדם שאוכל צנון, נראה סם חיים. אומרת הגמרא, והתניא נראה צנון, נראה סם המוות. אז זה טוב או לא טוב? סם חיים או סם המוות? אומרת הגמרא, לא קשיא. כאן בעלים, כאן בעמאות. עמאות הכוונה היא שורשים. אותו דבר, כאן בימות החמה, כאן בימות הגשמים. בימות החמה זה מצנן את הגוף, ובימות הגשמים זה מרתיח, זה לא טוב, סליחה, כיוון שזה יכול לגרום לך לצינון. אומרת הגמרא. אגב, כל הדברים שכתובים בגמרא בנושא של תזונה ובריאות הגוף והדברים הללו, או רפואות, צריך מאוד להשגיח כי השתנו גם התוואים, ולא כל דבר זה גם נכון לגופות שלנו. הגופות נחלשו, הפירות טעמם נפגם, הוויטמינים שלהם וכולי שאר הדברים. אז לכן, הדברים הללו היו נכונים לאקלים, למקום, לגופות ולכל שאר הדברים. לכן גם לא עושים כל מיני רפואות שמופיעים בגמרא.
למעט שתי רפואות שמופיע בהלכה, אבל או לחשים, לא עושים כיוון שגם הגופות קצת השתנו. היין שלנו זה לא היין שלהם, מאוד הרבה הבדלים. אומרת הגמרא, אמר רב יהודה אמר רב, כל עיר שיש בה מעלות ומורדות, עליות וירידות, אדם ובהמה שבה מתים בחצי ימיהם. במילים אחרות, אתה מבזבז את הבטריה יותר מהר. אומרת הגמרא, מתים? סלקא דעתך. אלא אימא מזקינים בחצי ימיהם. דהיינו, זה גורם לאדם להזדקן מהר. זאת אומרת, זה ספורט שוחק. אמר רב הונא אברי דרב יהושע, שהיה תלמידו אגב של רב פאפא, הנם אולי תדבי ברי, אותם עליות וירידות של העיר ברי, ודבי נרש, נרש, שזו הייתה עיר נוספת, ששם הייתה ישיבתו של רב פאפא, אז אותם העליות והירידות, אין אז כנון, הם באמת הזכינו אותי, והביאו אותי למצב הזה. זהו, אנחנו סיימנו פה את השיעור. בעזרת השם, השיעור הבא הוא שיעור מאוד מאוד מיוחד. אנחנו ניגע גם בדף הזה, וגם, טוב, רק בדף הזה נכון לעכשיו, אנחנו ניגע בסוגיות שעוסקות קצת באסטרונומיה, דף נ"ו עמוד א', איך מחשבנים את ארבעת עונות השנה, איך אנחנו מחלקים את ימות השנה, 365 יום וחצי, איך מחלקים את זה לארבע עונות, מתי מחליפים תקופה, קיץ, חורף, סתיו ואביב, משמעויות של המעברים, מתי זה מעבר בין עונה לעונה, איך זה משתנה, בדיוק מה התזמון, השעה של זה ביום, ועוד כל מיני דברים ששמואל, שכתוב שהיה שבילי שהיה בקי בשבילי הרקיע, כמו שבילי דנהרדעא. הוא היה מכיר את המקום הזה כמו העיר שלו. הוא היה בקי עד כדי כך, והוא נתן הרבה מאוד אינפורמציה שקשורה למערכת הכוכבים, שבאותה תקופה, אגב, לא לשכוח, חשבו שיש רק 6,000 כוכבים, כן? והוא נתן מספרים אחרים לחלוטין עם מיקום מדויק, שהיום עם הלוויינים של נאסא ועם כל מיני טלסקופים מאוד מאוד מתקדמים, ניתן לראות את אותם המערכות של הכוכבים. מאיפה שמואל ידע? שמואל ידע את זה כי זה חלק מהחוכמה שעוברת מרב לתלמיד עד משה רבנו מפי האלוקים. אלוקים ברא את העולם, ואת האינפורמציה הזו הוא נתן לעם ישראל. והיופי הזה עבר מרב לתלמיד, מרב לתלמיד, ושמואל חשף ופתח את זה פה בפנינו. אז זה בעזרת השם אנחנו נראה בשיעור הבא, תנו רבנן, בא לרבע, מרבע לריבועו של עולם. לא, אין צריך לרבע לריבועו של עולם. זה בעזרת השם, אנחנו נראה את זה בסוגיה הבאה, דף נ"ו עמוד ראשון. ועד אז, שיהיה לכם בהצלחה, שמחתי להיות איתכם, כפי שאמרתי, לחזור ולחזור ולחזור ולחזור. הדור הדור ולא תצטרך לפלדור, כך אומרת הגמרא. פלדור זה היה צמח שאדם אוכל אותו וזה טוב לזיכרון. אומרת הגמרא, אם תחזור, הדור הדור, תחזור תחזור, לא תצטרך לפלדור, לא צריך כל מיני סגולות. זוהי הסגולה הטובה ביותר לזיכרון. לחזור ולשנן, ובעזרת השם שנזכה להבין את הדברים לעומק בצורה טובה יותר. שיהיה בהצלחה, שמחתי להיות איתכם, להתראות.